רעיון המטרונית הגיע מדרום אמריקה, הוא לא נוסע בחלק הזה של העולם, ואני העזתי להיטפל אליו ב-2003 כשנבחרתי להיות ראש העיר חיפה. אני מאמין שהתחבורה הציבורית היא זו שצריכה לשרת עיר מודרנית, היא צריכה להיות נעימה, היא צריכה להיות ידידותית, היא צריכה להיות זמינה מאוד, והיא צריכה להיות שווה לכל נפש. המסלול של המטרונית הוא מסלול אמצע בכבישים, היום הוא מקשר בין העיר חיפה לכל סביבתה. השלב הבא שאנחנו נהיה בו הוא לבנות את המטרונית על רכס הכרמל, כשבין חוף הים לבין רכס הכרמל יקשרו שני אמצעי תחבורה, אחד זה הכרמלית והשני זה יהיה רכבל שאנחנו בשלב זה בונים, והוא גם יהיה היחיד מסוגו ככלי תחבורה עממי. אני ממליץ לכל עיר להתאגד יחד עם שכנותיה, ולסלול את מסלול המטרונית. זה לא פשוט, זה הרבה מאוד שנים של אי-נוחות, אבל בסופו של עניין זה כלי מאוד מאוד מוצלח. הראיה שבחיפה היום משתמשים בשירותי המטרונית 100,000 איש ביום.